אבא, איך ציירתי אותך, אבא? אבא, איך ציירתי בני אדם? יש לי בחור, יש לו בבית, טקסס הולדם. הזכירו בית, באיזה מקום? כן, בנתניה. הזכירו בית באיזה מקום בנתניה, וכל לילה שולחים הודעות, היום יש משחק, היום יש משחק, היום יש משחק חם. היום יש משחק חם, בני. היה אצלי בשיעור האחרון, כשהייתי בנתניה, בצפון נתניה, אמר לי, אני רוצה להביא לך סכום של כסף, עזרה ממני לארגון, כמה יש פה? אמר לי, 20,000. אמרתי לו, וואו, תודה. באמת, זו עזרה ענקית לארגון. דע לך, זו עזרה ענקית לארגון. אמרתי לו, אפשר לשאול אותך שאלה? אמר לי, לא, רבנו, בלי שאלות. לא, שאלה, אני... אמיתי תגיד לי, אמיתי. אמיתי, כלום, אמיתי, אני אוהב אותך, אתה יודע. אתה נראה לי שחזרת לעניינים קצת, זה נכון? תראה, אתה יודע, תקופת הקורונה בירגע אותי, רבנו, אהבת השורים שלך, לא יודע, אני מת עליך, אבל עזוב, זה... אתה לא עובד יותר באיפה שהלכת לעבוד? לא, כמה זמן? זה כבר שנה מאז, אתה יודע, שם הכל ירד, וזה, סגרנו את המפעל, ו... והחלטתי לחזור לעצמי, לחסות את כל השנה, אתה יודע, רבנו, מה? אז מה עכשיו? אני פתחתי, הזכרתי בית, ויש לנו שם שולחן. רבנו, אל תיכנס עליי. יש לי טקסס הולדם. אמרתי, נראה לך שאני אקח את העזרה הזו? כל לילה, תדע כמה אנשים יוצאים מהטקסס שלך, שולחים לספר לאישה שהם הפסידו את הכסף שלה ושלו. אתה יודע כמה אנשים יוצאים מהאימורים שלך בלילה, שבא להם למות? אתה יודע כמה אנשים יוצאים פה בלילה, שזה כבר בוקר, ובא להם לשים חבל? אתה יודע כמה אנשים בגללך, שהזמנת אותם, פתחת להם שולחן? אתה יודע כמה אנשים אין להם חיים, הולכים לקחת בריבית? בלילה אחד שיוצאים 100,000, 50,000, הוא ילך לשלם כל חודש בין 6, 5, ל-12, 13,000 רנטות כל חודש, שהוא בקושי מרוויח 6-7 בחודש. אתה מבין שלילה אחד בשולחן הירוק שלך גמר לאדם את החיים? אתה יודע כמה כאלה יש לך כל יום אצלך באימורים? תגיד לי אתה. רבנו, למה אתה? זו האמת צדיק שלי. קח את ה-20 האלה. נחתם אותם לאחד שהפסיד אותם אתמול בלילה. אולי ישלם פחות 2,000 שקל בחודש ריבית. אבל במצב הטוב זה 10%. אתה לא מתבייש, בשביל שאתה יהיה לך כל לילה עשירייה. אתה יודע כמה אתה מפרק 10 ילדים בלילה לפחות שאין להם מה לאכול בבוקר. אתה לא מתבייש. אז אחד יוצא מורווח, שניים מורווחים. אחד יוצא לא מופסד. אבל יוצאים 2-3 מופסדים בלילה? כן. זה 2-3 בחורים שהולכים להתגרש בגלל האימורים. הולכים לפרק את הבית, אין להם זוגיות, הילדים יהיו מסכנים, אבא יתאבד, אבא ייקח בריבית. אתה יודע כמה צרות אתה מביא, ההורים יהיו, אתה יודע מה אתה עשית? אתה יודע מה זה הבית שפתחת? אתה פתחת בית של שואה, שואה ליהודים. אתה פתחת בית של לשרוף לבבות, נשמות. עדיף היית פותח בית עם תנורים של פיצה, מכניס אותם לתנור, שורף אותם. פעם אחת הלכו. ואם יש לו משכנתה, יבדלו לו את המשכנתה, הילדים שלו יחיו בלי הלוואות. אתה פה הולך לעשות ילדים מסכנים, שלא יהיה להם מחר. אוכל לבתי ספר, ללימודים. התחננתי אליו, מתי זה היה בני? חודש, חודשיים, אלירן מיושי, יושי, יפים תפיעו בנתניה. היה איתי בחוץ, דיבר איתי. הוא אומר, חודשיים, אני מגזים. שלום, איזה מתי זה היה? מתי זה? חודש וחצי, אני מגזים, חודשיים? יום חמישי סיפרו לי שעשו לו פשיטה לבית. הוא והשותף תפסו אותה. הוא הולך לשבת כמה שנים. נו, זה שווה? זה שווה. הבעיה שלך מתעוררים שנתפסים. אני רוצה קריית ים שתתעוררו עכשיו פה בשיעור איתנו ביחד.
אתם עושים עבירה. כל עבירה, אדם לחברו, אדם למקום. תעצרו את העבירה. בסוף תתפסו, שנתפסים משלמים ביוקר, כפל כפליים. זה גם מה שופט אומר, שופט בשר ואדם בבית משפט. אומר, אתה מתחרט על מה שעשית? ישר או של תורדין? אם אני אגיד שאני מתחרט, יש הקלה? כן. אני מתחרט. כמה אתה מתחרט מעומק לבי? היית עושה את זה שוב? בחיים לא. יש מצב יסלחו לך. וגם אם לא יקלו לך בעונש. ואם זה הקדוש ברוך הוא, ימחק לך את העבירה. עכשיו תעשה תשובה. עכשיו אתה התקלקלת, אתה עכשיו אתה נפל עליך עכשיו בשר? יש לך סימן? אל תגיד שטויות, תמשיך לאכול כמו חזיר. לא! קח מגבון, תנקה מהר! זה יעבור. אם תשאיר את זה יומיים שלוש, זה יישאר סימן כל החיים. הרב, כפסני מהבוני תארני, אומר דוד המלך. תחבס מהר, תנקה מהר. עשית עבירה? בבקש סליחה. אבא, אני לא יודע איך עשיתי את זה, אבא. בבקש סליחה, אבא. איך יכולתי לעשות את זה? אני מתבייש שעשיתי את זה. תפסיק. לא תפסיק, אני אתפוס אותך. כשאני אתפוס אותך, אתה נשלם ביוקר. הקדוש ברוך הוא הולך לתפוס את כולם, בני.